שלום לכולם, חג שמח וברוכים הבאים לעולם מנייר. הפעם נלמד איך להכין מטוס חנוכיה מגניב, קל להכנה ואף בצורה מעולה. בבקשה, נתחיל. מתחילים עם הדף שלנו, דף A4 מודפס. נקפל, נניח אותו על השולחן כשההדפסה כלפי מעלה, ונקפל קיפול נקניקייה. את הצלע הארוכה נניח על הצלע הארוכה הנגדית. יפה. נפתח את הדגם, נניח אותו כמו אוהל על השולחן, ונשטח אותו בתנועה כזאת. נמצא את הצלע הקצרה שאין לידה הדפסות, לא הצלע עם הנרות, אלא הצלע עם הפחות הדפסות, ובה נעשה קיפול גג. זאת אומרת, את חצי הצלע הקצרה נניח על קו הסימון המרכזי בצורה כזאת. 1 ו2. יפה. עכשיו נעשה קיפול טיפי. את האלכסונים של הגג נניח על קו הסימון האמצעי. ממש ככה. כמו שאפשר לראות, אנחנו כבר רואים פה את הקווים של ההדפסה, 3 קווים. הקיפול הראשון אנחנו נעשה אותו על הקו הקרוב אלינו ביותר, על הקו שעובר ממש במותניים של הדגם. קפל אותו אלינו בצורה כזאת. שימו לב שאפשר לראות פה מאחורה את הקו שבו זה אמור להתקפל, ואנחנו נהדק את זה לפיו על הקו הזה בצורה כזאת. מעולה. עכשיו ניקח את הקודקוד ונקפל אותו קיפול חוזר לאורך הקו שקרוב אליו ביותר, ככה. אפשר לראות, גם פה יש קווים מהצד השני שאפשר לפיהם לקבוע בדיוק איפה יעבור הקיפול. ועכשיו נעשה קיפול על הקו שנשאר לנו, על הקו שפה, בצורה כזאת. הנה מתגלה לנו הקו מלמטה, שהוא פחות או יותר מסמל איפה צריך לקפל. אנחנו משתדלים שקו הסימון האמצעי שעובר פה, ימשיך גם פה בצורה ישרה, שזה לא יהיה, נאמר, שבור לצד הזה או לצד הזה, חייב להיות קו ישר. אני הופך את הדגם עכשיו, וסוגר אותו, כמו שסוגרים ספר. קפל אותו לחצי באמצע, צורה כזאת. אוקיי. עכשיו נותר לנו רק לעשות את הכנפיים, וכדי להכין את הכנפיים, אתם רואים פה את הקו שחוצה את השמש, את הנר האמצעי, הוא בעצם מורכב משני חצאים של נר. על הקו שחוצה את השמש אנחנו נקפל את הכנף. זאת אומרת, כשזה מונח סגור, אני מתחיל מקדימה, אני ממש מתחיל מהחרטום של המטוס. אמנם אין פה את הקו, אבל הקו עצמו, זה ההמשך של הקו שכן מסורטט.
הנה, קפל פה לאורכו של הקו. אחד לצד אחד, ואת הכנף השנייה לצד השני. שוב מהקודקוד, מהחרטום אני ממש מתחיל. מטרה היא שיהיה פה מין כנף קטנה כזאת בחרטום, מין כנף קטנה בחרטום שתתחיל לפני הכנף הגדולה, כמו שאפשר לראות. הנה אני מקפל אותו, פה על הקו, גם של חצי השמש. והנה מטוס, חנוכיה, חביב, אפשר לקפל לו מעליות קטנות בצידי הכנפיים. חנוכה שמח לכולנו. עכשיו הזמן לקשט ולהעיף אותו. את הדף להדפסה אפשר להוריד אצלנו בדף הפייסבוק של עולם מנייר. חפשו את עולם מנייר בפייסבוק. חג שמח.